הופס, סטופ, סטופ, סטופ. האם נדלקנו שעון שם? זה גם אני לא תסמן, אני אראה. מי נהיה את הצליש? מי נהיה את הנדק למשקור? אה, יפול. לא, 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 אתם עובדים לפי סימן שלו. הופס. אני זוכר מה שדברתי לך! יהיה חוצפה. אז תעשה את זה! לא דבר כך. קאמל, קאמל. לא הבאתי. רק משם, סי. אין לי עשר, עשר, עשר החזרתי לך, יעקב. מה? עשר החזרתי לך, אין לי עשר. מה? אתה טופטן. אה, טופטן זה 12. אה, בבית. לא קשור. זה ירו טואליד, לא ליפול. טוב. בוא. לא, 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 לא. אה, זה נוסעת? אוקיי. בלי. בואי. אני זוכר שהוא היה בנוסר הטלית. תגידו לזה הוא הפעם בשתיים.
אתמול היה פעם ושתיים, הוא כתב, לא כתב. אני חייב לסדר כפי שאתם נותנים. הוא מתגרב בנוצרת עלית, באליפות ישראל. כל זה בנוצרת עלית. כן, אני אהיה. רחוק ולי. намного лучше, чем на Европе работает. Да, помедленнее чуть-чуть. Слава Богу, вас не поснимает. תרים ידיים, עולים. נשא טוב. בלי שטויות. עכשיו. А я же сказал, что сними. Stop! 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 Stop!